תודה רבה. כל מי שנכנס לבית מרקחת יכול להבחין ששיעור הערבים מבין הרוקחים הוא גבוה מאוד, קרוב לשליש על פי מחקרים אחרונים. אבל האם הגידול המרשים הזה הביא להתחשבות בקשיים של הרוקחים הערבים? מחקר חדש שנערך במרכז טאוב מראה שלא ממש. שלום לפרופסור אלכסנדרה כלב, המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה אוניברסיטת תל אביב, אחת מאורחות המחקר. מה גיליתם? גילינו שסלמה חיה בארץ לא כל כך נהדרת. סלמה, הדמות מארץ כן, נהדרת. כן. הסיפור הוא באמת הרבה יותר מורכב, שנראה כהצלחה. בעצם הרוקחים הערבים חווים קריירה שונה לגמרי מהרוקחים הערבים, למרות שאנחנו חושבים שהם עובדים זה לצד זה, זה לצד זה. הם עובדי כתף אל כתף, היהודים והערבים, אמר פעמיים ערבים בטעות, הם כמו עובדי כתף אל כתף, היהודים והערבים הרוקחים? באופן רשמי כן, אבל החווה שלהם, תהליך הקריירה שלהם, הוא נהיה לחלוטין. למשל, התמחות. מיד שמסיימים את הלימודים צריך לעבור התמחות. כשאנו רוקחים יהודים, כמה זמן לקח לכם את ההתמחות? הבאנו את השאלה. לפני שסיימו את הלימודים, הם צריכים לבחור מקום. כשאנו רוקחים ערבים, כמה זמן לקח לכם את מקום להתמחות? אמרו בין חודש לשנתיים. לפעמים הרחיקו עד אילת בשביל להיות ההתמחות. לפעמים עשו התמחות ללא תשלום, שזה לא חוקי. חלק אפילו שילמו כדי לעשות התמחות. וואו. תחשבי שהחודש, השנתיים האלה ללא עבודה, הפתעה, איך זה משפיע גם עליהם, גם על המשפחות שלהם, מבחינת זה שהם לקחו הלוואות כדי ללמוד. אחרי התמחות, יהודים משפרים את מקום העבודה עוד לפני שמסיימים את ההתמחות. הם צריכים לבחור, לא יודעים איך להחליט. אחת סיפרה לנו שהיא עשתה הגרלה, כי כבר לא ידע איך להחליט בין האופציות הטובות שלה. ערבים, הם נשארים, אם מקום ההתמחות מתאים להשאיר אותם בתור עובדים, הם יישארו. הם כבר קלטו שהם לא נשפר. הם קלטו שהם כבר לא מצאו מקום עבודה. הם לא מצאו את ההתמחות מלכתחילה. אז זה לא סיפור חיובי. זה סיפור חיובי בהרבה תחומים, בהרבה... כי הם לא בבית. הם כבר למדו ובכל זאת הם עובדים. זה שהם לא בבית, זה גם לא כל כך חיובי. הם עובדים יותר זול במקצוע. זה מין, זה חמוץ. זה אפילו לא... בואי נעשה קצת סדר. יש היבטים מורכבים, ואגיד שליליים, בעייתיים, שהמדינה צריכה יחד עם מעסיקים לקחת אחריות עליהם ולשפר. איך? איך? עמוד השדרה של החברה הישראלית הוא גזעני. זה התפקיד של המדינה. למשל, הרבה מעסיקים חוששים לקחת ערבים בוגרי ירדן להתמחות, כיוון שהם לא יודעים מה הרמה של הלימודים. מאוניברסיטאות בירדן, אתה לא יודע, הוא יצר שם קשרים, אנחנו נעמד בשלום, אבל זה שלום קר. גם לא יודעים מה איכות הלימודים, פשוט מאוד. אוקיי, מהבחינה הזו. כן, יש פה משהו לגיטימי. למרות שרוקחים יהודים גם לא מעסיקים בוגרי ישראל, אבל יש משהו לגיטימי מבחינת המעסיק, יש פה אי ודאות שאני לא מוכן לקחת סיכון. המדינה צריכה לסבסד את ההתמחות של בוגרי ירדן, נגיד מלגה מציון מסוים, כן, מרמה מסוים, כדי להוריד למעסיק את הסיכון בלהעסיק רוקח ערבי. מעסיקים אחרי... לקחת את הסיכון בלהעסיק רוקח ערבי. אפילו המשפט הזה לבדו אני לא יכולה להיות יותר. נכון, נכון. אני אנסח את זה מחדש, כדי להוריד לרוקחים, סליחה, להוריד למעסיקים את הסיכון בלהעסיק מישהו ממוסד לימודי שהם לא מכירים. אוקיי. או לתת תו תקן, תו תקן למוסדות. או לתת תו תקן, בכלל נכון, להגביר את האינפורמציה לגבי האיכות של המוסדות, כמו בכל מקום. לדרג, באיזה אוניברסיטה, על מה אתה, הנה, כן. בדיוק, בדיוק. זה הכי טוב, זה הכי פרופסיונלי. בדיוק, ולתשומת לב, כל הרוקחים, יהודים וערבים, בוגרי ישראל וירדן, עוברים מבחן רישוי. כן, כלומר אנחנו... וזה רק חלק. אני מאוד מודה לך לצערי, הזמן נגמר, אפילו שיש לנו הרבה לדבר. זהו, עד כאן עושים סדר חדש להם, תודה שהייתם איתנו, נתראה בקרוב, זה יתראות רע. בינתיים, דיברתי מהר כדי שישאר לך זמן לדבר על הרולר. תמשיך, אני מסקרנית לשמוע. מה עוד יכולה המדינה לעשות? המדינה, אוקיי, אז... לא, כי יש גם דברים חיוביים שרציתי להגיד. אז תני. אז הדברים החיוביים זה שהעבודה המשותפת, רוקחים ערבים ורוקחים יהודים ביחד, בעצם עוזרת, מסייעת להורדת הדעות הקדומות. רוקחים יהודים מסייעו על זה שהם גילו שערבים הם בני אדם נחמדים. לקח מים גם. שהם עובדים חרוצים.